הפעם הראשונה שיצאתי לחוץ לארץ במלחמה היה בנובמבר. הזמינו אותי לדבר בכנס ונתנו לי במה לדבר על מה שקורה בישראל. זה מדובר בנובמבר, אחד הכנסי המשקיעים הכי גדולים בעולם ההייטק. אמרתי, אני לא מגיע כי הילדים שלי בעזה. אז אמרו, ניתן לך במה. טסתי ל-36 שעות. אז נסעתי, ואתה מגיע לארצות הברית, אומר, רגע, העולם ממשיך. העולם ממשיך, ופה חיים באיזושהי תודעה, הפוליטיקאים חיים באיזושהי תודעה, שאין עולם חוץ מ4 אמות של הכנסת, והמצביע הבא במרכז הליכוד. וזה לא יכול להמשיך ככה. מאז ששר האוצר בצלאל סמוטריץ' היה פה, אני חושב הרבה מאוד על התקציב ועל איך אפשר לשפר אותו, ולא רק להקשיב לפקידי האוצר שרוצים רווחים לטווח הקצר. בשביל זה הבאנו את מייקל אייזנברג לדון בעניינים. שלום. בוקר טוב, מה שלומך תמיר? בוקר טוב, חנוכה שמח. חנוכה שמח. אז היה לך הרבה ביקורת על התנהלות של הממשלה הנוכחית בזמן המלחמה. זה אני חושב התחיל בטיסות עיקר הביקורת שלך, נכון? לא, זה התחיל בתקציבים ובחוסר יכולת לחזור לראשית הצירים בנושא התקציב. מלחמה זה זמן לערוך מחדש חוזה חברתי, כלכלי, ביטחוני. והנה אנחנו רואים את זה נגד עינינו, שיש המשרתים והמשלמים, ויש אלה שנהנים ממדינת הרווחה שלא עומדת בעומס. ואני חושב שהממשלה התנהלה כאילו שום דבר לא השתנה פה ב-15 חודשים האחרונים מבחינה כלכלית ולא רק ביטחונית. תסביר. התקציב היום, גם לפני שנה, אותו דבר. אותו דבר. זה הזיה. בדיוק. אלא מה? הוסיפו לו הוצאות ביטחוניות, אבל לא רק. גם הוסיפו לו בגלל סיפורים קואליציוניים, ואני לא מדבר על כספים הקואליציוניים, באמת זה כסף קטן אבל משקף. כל מיני תיעדופים לאנשים שלא משרתים. אז אף אחד לא חזר דקה אחורה, רגע, הכל פה השתנה ב7 באוקטובר, הכל השתנה ב7 באוקטובר. ולכן גם בתקציב צריך לחזור לראשית הצירים, לבדוק מה שנקרא באנגלית zero stage budgeting. זאת אומרת, הכל באפס עכשיו. בואו נתחיל מחדש. בואו נראה איך בונים את זה עכשיו בצורה נכונה לישראל שאחרי 7 באוקטובר. זה ממש הדבר האחרון שקרה, או שמישהו חושב עליו בממשלת ישראל, להתחיל מאפס, או באמת לעשות מין דקארט כזה. בואו נחשוב עכשיו, רגע מההתחלה, האם אנחנו צריכים את האגף הזה, אנחנו צריכים את המשרד הממשלתי הזה. אמרתי זה הרבה פעמים בפודקאסט, אבל אתה אולי לא שמעת. ביקרתי באיזשהו משרד ממשלתי בהר חוצבים קומה 8, להיפגש עם איזשהו פרויקטור, ואני נכנס בדלת, ובכל הקומה של אותו משרד ממשלתי, בעצם אין אף אחד שעובד חוץ מהפרויקטור הזה, ועוד מישהי, אין. כל העמדות, יש מחשבי דל חדשים, אבל הם מעולם לא השתמשו בהם. זאת אומרת, הקומה שלמה לא מנוצלת לשום שימוש, מהכסף שלנו. יש סיפור שהולך איתי ידיד ותיק בשם יהודה ברזון, פעם הלך, אני חושב שזה היה משרד לדתות, הוא יום בשבוע היה עוזר לעמותות, בעיקר ישיבות, להכין את הדוחות שלהם למשרד הדתות. הוא מתקשר אליי יום אחד בצחוק, הוא אומר, לא תאמין מה קרה לי, הגעתי להגיש דוח ב-2:10 בצהריים במשרד הדתות, הסתובבתי, לא מצאתי נפש חיה, הסתובבתי, בסוף אני מצאתי את המנקה, שאלתי אותה, תגידי, מה זה, לא עובדים פה? אז היא אומרת לו, לא הבנת, לא עובדים זה עד 2, עכשיו זה סגור. ואנשים לא מבינים שריבוי הבירוקרטיה, ריבוי הפקידים, זה לא רק עניין תקציבי, הוא גם מאט את המגזר הפרטי. יש פה עלות שהיא סמויה לכל המגזר הפרטי, ככל שאותו איש שמן, שראש הממשלה פעם תיאר אותו כשהוא היה שר אוצר, נהיה יותר שמן, הוא לא רק שהוא נהיה פחות יעיל, אלא יש לו עלות שהוא משית על כל המשק, גם תקציבית, אבל גם יעילותית, אם יש כזה מילה. זאת אומרת, נגיד בנתר דימוי משפחתי, אז הוא גם שמן, ואז גם בגלל שהוא כזה שמן, צריך לקנות רכב די גדול, נגיד איזה סוואנה, בשביל לפת אותו. לא רק זה. אז הוא מעט את המשפחה, ואז עד שהוא הולך לרכב ואפשר לצאת לטיול, אז לוקח לו איזה 5 דקות, עד שהוא פה ושם. וכל המשפחה צריכה בעצם להתארגן מסביבו, כי הוא מייצר עבודה. אני תמיד אומר שאלגוריתם, לכמה עבודה יש במשרדי ממשלה. אתה יודע מה זה? זה קלות הפקידים בריבוע. אוקיי? קלות? כמות הפקידים בריבוע. כל פעם שאתה מוסיף 2 פקידים, זה לא עוד 2, לא. זה מייצר בריבוע את כמות העבודה וכמות הניירת, ולא רק זה, היות והממשלה עובדת עדיין בווינדוס 95, אולי ווינדוס 2000, ובפקסים, אנחנו לא מקבלים שום יעילות שם, מה שמקשה על כל המשק, שבינתיים רץ
הרבה יותר מהר, כי הוא עובד בוואטסאפ, ובבינה מלאכותית ומיליון דברים אחרים. יש פה חיכוך בלתי נמנע, ובלתי ניתן לפתרון עכשיו, והאוצר עכשיו, וההתנהלות של הממשלה מקשה על האירוע. היא פשוט נשארה אותו דבר. בוא נתחיל אולי... לא, זה יותר גרוע, היא לא נשארה אותו דבר. היא נשארה אותו דבר, הוסיפה לזה כל מיני תשלומי העברה, והוסיפה לזה הוצאות ביטחוניות. ולכן אנחנו לוקחים חובות הרבה יותר גדולים, בריביות יותר גבוהות. למה? כי גם יש מלחמה, וגם הורדת דירוג האשראי, שאני לא קונה את הסיפור שזה רק המלחמה. יש גם המלחמה וחוסר הערכות התקציבית מחדש של מדינת ישראל, שלא חזרה לראשית הצירים. אז בוא נדבר על טיסות, כי שם אני חושב מאוד כואב לכולם, גם למילואימניקים שהיו שם בשטח ורוצים עכשיו לטוס, והמחירים מאוד גבוהים והם לא מבינים למה, כי בסופו של דבר, הכלל הכי בסיסי בכלכלה אומר, איפה שיש ביקוש, יש היצע, ובישראל יש ביקוש, ואנשים מוכנים לשלם על טיסות הרבה, אבל לא היה היצע, זאת אומרת, אנשים רבו על מקומות בטיסות, אפילו באלפי דולרים לא היה אפשר לצאת מפה, כי פשוט לא היה מקום. לפני שבוע, כאילו בסמים זה עובד, למה זה לא עובד בטיסות? לפני שבוע הייתי צריך לצאת למשהו למען מדינת ישראל, לאירופה, מהרגע לרגע, וקניתי את הכרטיס, אני משלם עליו, מדינת ישראל לא משלמת עליו, בקוץ' עלה לי למדינה באירופה $3,300. לא. כן, איקונומי, מהרגע לרגע. עכשיו, אני השגתי את הטיסה, כי אני בסטטוס מאוד גבוה באל על, כי אני טס כל הזמן. אוקיי, אז אני יכול להרשות לעצמי, כן? ואני לא מתלונן, אבל זה רידיקילס, זה לא יכול להיות. עכשיו, למה זה קורה? הנה אנחנו חוזרים לשלושה דברים. אחד, זה רגולציה, אין מה לעשות. טיסות זה נושא רגולטורי. יש בארצות הברית ה-FAA, פה זה רשות שדות התעופה, ובן גוריון, ושרת התחבורה. וצריך להסדיר אותו רגולטורית. ויש רגולציה שקובעת כמה דברים בהקשר הטיסות. אחד, יש תעריף שונה למי שנוחת בטרמינל 1 לעומת טרמינל 3. ידעת את זה? כן. אוקיי. עכשיו טרמינל 1 סגור. למה? כי לא היו טיסות, כי היה מלחמה. ועכשיו משפצים אותו אגב. עד הראשון באפריל משפצים אותו. עכשיו, יש כמה חברות לואו-קוסט, ואני דיברתי עם מנכ"לים של חברות לואו-קוסט, שאלתי אותם למה שלא תחזרו, ואגב וויז חוזר לאט לאט עכשיו. הוא אמר לי, אני לא יכול להרשות לעצמי, כי המודל העסקי שלי בנוי על מחירים מסוימים. אני לא טס על מחירים גבוהים יותר. אני אפילו מוכן לקחת לעצמי את עלויות הביטוח, שאגב, אמר מוסגר, ממשלת ישראל מסבסדת לחברות תעופה ישראליות, ולא מי שרוצה להגיע לפה, אבל הוא מוכן לקחת על עצמו את עלויות הביטוח. אני לא מוכן ולא יכול לשאת את התעריף הגבוה של טרמינל 3. עכשיו, תשאל את עצמך, אז למה שלא יורידו את התעריף בטרמינל 3? או למה שלא יעלה מחירים? כי המודל העסקי שלו? כן, כן. אבל נגיד לא לחברות לואו-קוסט, חברות אחרות. לא היה פה טיסות של שום חברה. שנייה, אנחנו נגיד על זה תקף. עכשיו, אותה רגולציה של התעריפים של טרמינל 3, למה לא מורידים אותו? הורידו אותו בקורונה, נכון? אבל היועץ המשפטי של רשות שדות התעופה, כנראה, או בן גוריון, אני לא יודע, אמר שמי שהוריד את זה בקורונה, עשתה את זה שלא על פי חוק, ולכן הוא הועף מתפקידו, אחד חגי. ולכן הנוכחי לא יוריד את זה, כי הוא לא רוצה לאבד את משרתו, ואני מבין אותו. עכשיו, איפה שרת התחבורה באירוע הזה? איפה ועדת הכלכלה של הכנסת? אלוהים יודע. 2. חוק טיבי, וזה מגיע לשאלות האחרות שלך. אתה מסתכל עליי. לא, חוק טיבי, כן, הסתכלתי לך גם. זה מרתיח. אוקיי, זה קצת מה שטוב לאירופה טוב לישראל, כן? לא, המובן להפוך. תספר על חוק טיבי, אני רוצה. כי לא כולם מכירים ולא כולם קראו את כל הציוצים שלך. אהלן, אני ממש מצטער להפרעה באמצע הפודקאסט, אבל ממש חשוב לי שתשמעו דקה אחת מה שיש לי לומר. כמו שכולם יודעים, על המשמעות הוא פודקאסט עצמאי שאיננו נתמך על ידי שום גוף אחר מלבדכם, המאזינים. אין מאחורינו איזה ערוץ מסחרי או קרן כזאת או אחרת שמממנים אותנו, ואתם היחידים שיכולים להמשיך להחזיק אותנו באוויר. בלי עזרה שלכם, לא נוכל להמשיך להחזיק את הפודקאסט לאורך זמן. אוקיי, תמיר, איך אני יכול לעזור? שמח מאוד ששאלתם. העזרה שלכם יכולה לבוא לידי ביטוי במספר אפיקים. ראשית כל, אני מזמין אתכם לעשות לייק, להשאיר תגובה ולשתף את הפרק עם חברים ומשפחה. אלו פעולות אלמנטריות שתוכלו לעשות בקליק אחד והן יכולות לעזור לנו מאוד. אתם גם יכולים לדרג את הפודקאסט ב5 כוכבים באפליקציית הסטרימינג, באפל פודקאסט, ספוטיפיי וכו'.
בנוסף אתם יכולים לתמוך בנו כספית, או בתרומה חד פעמית, או באמצעות כפתור הסופר תודה שנמצא בתחתית הנגן. והאופציה הטובה ביותר היא על ידי הצטרפות לתוכנית המנויים שלנו על המשמעות פלוס, שתיתן לכם גישה לתכני פרימיום, כמו גם מעל 200 פרקים בלעדיים ועוד. כמו כן, אם אתם בעלי עסקים או מכירים בעלי עסקים שמחפשים אפשרויות פרסום חדשות על המשמעות, זו הפלטפורמה בשבילכם. השאירו פרטים אצל ג'ו ונחזור לכם עם הצעת מחיר משתלמת ביותר. אפשרות נוספת היא להצטרף לקהילת המתנדבים שלנו. אם מעניין אתכם לערוך סרטונים, לסייע בבקרת איכות או לעזור לנו במציאת רעיונות למרואיינים, אני מזמין אתכם להשאיר פרטים בלינק או במייל ואנחנו כבר ניצור אתכם קשר. כמו כן, אתם יכולים להזמין אותי להרצאות במגוון תחומים של חינוך, כלכלה, פוליטיקה, היסטוריה, תנ"ך ועוד, או לחלופין להזמין אותי ליצור עבורכם סיפור חיים מצולם של יקיריכם. סבא, סבתא, אבא, אמא, אשמח להפוך את הביוגרפיה הפרטית שלהם לסרט בלתי נשכח. אז זהו חברים, כל הפרטים מופיעים בתיאור הוידאו, חפשו אותם שם. בואו נחזור לנקודה שבה עצרנו. חוק טיבי פחות או יותר אומר, אם יש עיכוב של כ8 שעות בטיסה, אתה משלם כנס לנוסעים. חברת התעופה משלמת כנס. עכשיו, בימים כתיקונם אולי אפשר להבין את זה, אני גם לא מבין את זה אז, רק שתדע לך, כי אני חושב שהאינטרס של רוב חברות התעופה להטיס אנשים כמאבדים מוניטין, אבל לא משנה, היה אפשר להבין את זה. בזמן מלחמה, זה שהחוק עדיין חל עכשיו, זה שערורייה. וזה שהכנסת ב15 חודשים לא יכולה לעשות את זה, לא יכולה לעשות את זה עכשיו. אומרים לך, אבל יש החרגה למלחמה, good luck. עכשיו טובים את חברות התעופה על עיכובים. ישראל, אני אומר את זה בידיעה, לא מהשערה, ישראל לא התחילו טיסות לארצות הברית בגלל זה. למה? אלא יש לה 4-5 טיסות ביום לניו יורק. כל מי שיתחיל בטיסה אחת. הוא יתחיל בטיסה אחת ויש לו עיכוב, אין לו שום סיכוי לעלות נוסעים על טיסה אחרת. לכן הוא ישלם כנסות מאוד מאוד גדולות. וזו הסיבה השנייה שחברות התעופה לא חוזרות לפה, ומי שמדבר עם החברות באירופה, זה הבעיה שלהם. מה הבעיה השלישית? שנייה, אני אנסה רגע לשקף, כי אתה שיקפת את זה באותו ציוץ שהתפרסם וזה. כמה ציוצים? בעצם, בסופו של דבר, שולי הרווח שלהם מאוד נמוכים. כמה אחוזים בודדים, נכון? רוב חברות התעופה לא מרוויחות. אלא עכשיו מרוויחה בענק. זהו, לא, אבל גם בזמן המלחמה שיש שולי רווח יותר גבוהים, עדיין לפצות את כל הנושאים של טיסה מסוימת, כשאין לך מקומות בטיסה הבאה להעלות אותם, אז זה דיזסטר. וזה רק בישראל, זה רק בגלל חוק טיבי. ואז בעצם שמשקלים רגע מודל רווח, אומרים רגע, X טיסות מבוטלות כל חודש, באלה לפחות. אנחנו גם מבוטלנו טיסות. השולי רווח נגיד הם כך וכך אחוזים, לא מסתכם. אתה יושב עם הרואה חשבון, עם הכלכלן, הוא אומר לך, אין רווח. זה לא רק אגב טיסות יבוטלו, יש בעיות מכניות במטוסים, זה קורה, כן? עכשיו אתה אומר, רגע, יש לי 2 טיסות בשבוע, אחד מהם מבוטל בגלל בעיה מכנית, אני משלם על כל הנושאים האלה, 300 נוסעים, כנסות אבל זה גם היה לפני המלחמה, הדבר הזה. כן, אבל למה זה לא השפיע על לפני המלחמה, מה אתה עושה? אם אתה חברת תעופה, אתה לוקח את הנוסעים, אתה שם אותם על לופטנזה, אתה שם אותם על סוויס, אתה שם אותם פה מפזר אותם, כשהגיעו לארץ, אז אתה לא משלם את הכנס, כן? או שאתה מוציא עוד מטוס, אבל עכשיו אין. ולכן, המצב הוא הרבה יותר בעייתי עכשיו. וזה מביא אותי לנושא השלישי. זה באמת נכון שיש מלחמה, ובמלחמה לא רוצים צוותים להישאר פה בלילות, לא רוצים לישון בתל אביב, כשהחות'ים שוכחים טילים. זה מצריך שינוי לוז, עוד כל מיני דברים, אבל הטיסות האירופאיות אין עם זה בעיה, הם נוחתים ויוצאים. הם לא באים בגלל הביטוחים, בגלל חוק טיבי, בגלל הדברים האלה. ויותר מזה, הדברים האלה זה פוליטיקה, צריך לעבוד בזה. שרת התחבורה נורא עסוקה ביועצת המשפטית של הממשלה. היא נורא עסוקה במה יעשו החות'ים. היא נורא עסוקה במיליון דברים. מי שעוקב אחרי עידן ארץ יודע, הוא נהיה טרול של שרת התחבורה אפילו, אני אומר את זה במובן החיובית של המילה, כל פעם שהיא מעלה ציוץ על משהו, אני יודע מה, המלחמה, החות'ים הזה, הוא שואל אותה, ושרת התחבורה, אין טיסות, אבל שרת התחבורה, את יודעת שיש יותר תאונות דרכים מה שהיה כל שנה. היא עובדת בכל דבר כמעט חוץ מזה. וזה צריך לנסוע, לא להונגריה, לא לפה, לא לשם, לא לבלגיה, לא לזה, לראות את כל מנכ"לי חברות התעופה הממשלה נורא פשוטה. מה אני צריכה לעשות בשביל טיסות מחר? זה חרם על ישראל. כאילו אנחנו, לא במובן ה-BDS של הדבר, אנחנו אי בלי קשר לעולם. ויש לזה עלויות, אגב, חזרה לתקציב. יש אלפים רבים כבר, של עובדי הייטק. עובדי הייטק, כידוע לך, משלמים את המיסים הכי גבוהים בארץ, כן? שיצאו מהארץ. עכשיו, חלק מזה בגלל המלחמה, אבל חלק לא מבוטל, ואולי חלק הארי, זה בגלל שלא צריך לצאת מאוד. לנו יש 2 מנכ"לים
שעברו מהארץ מיאמי, כי פשוט לא הצליחו להגיע ללקוחות. עכשיו, אני מדבר איתך על משכורות בעשרות רבות של אלפי שקלים, עם 50% מס. אתה עושה את המתמטיקה מהר, אתה מגיע למיליארדי שקלים מהר מאוד. אגב, מיליארדי שקלים זה מה שהם בסוף יביאו מחברות הארנק. כן, זה הנושא הבא שלנו, אבל הנושא הזה מטיסות הוא פסיכי לחלוטין, כי אני, לפי דעתי זה חוק טיבי. זאת אומרת, זה לא דברים אחרים תמיד... נקרא לזה כמה עולה האגרה בטרמינל 3 מול טרמינל 1 והמודל העסקי שלהם. בסוף היינו מצפים לזה שהביקוש יביא עצה. ככה זה עובד בכל התחומים בכלכלה. לא, יש בטיסה, בתעופה יש lead times. למשל, ישראל רוצים להתחיל טיסות. לוקח חודשים רבים מה שאתה מקבל את אישורים של אמריקאים. אבל זה שוק מאוד מאוד מהיר כאילו. לא, כי יש סלוטים בשדות תעופה, סלוטים שאפשר להיכנס, זה לוקח זמן. זה בקשה לוקחת זמן. עכשיו, אתה מוכן לעשות את זה, אם אתה יודע שבסוף אתה יכול לעשות את זה, אבל בגלל גם התעריפים, וגם החוק טיבי, וגם החוסר מס, וגם האי-ודאות, זה פשוט לא קורה. אז מישהו שהיה פוליטיקאי יצירתי, היה פשוט הולך, אומר, חוק טיבי אין, נגמר האירוע. היה אומר, עזוב, עליי, ועל ועדת כלכלה, שמורידים את התעריפים. אחת הבעיות פה, ככלל, נגיד שנדבר חברות, איכשהו אנחנו חושבים שאנחנו גרים באיזשהו אי, ואין תחרות עולמית על הדבר הזה. כשחברת לואו-קוסט לא מגיעה לישראל במשך 15 חודשים, והיא הזמינה מטוסים חדשים, מה הייתה עושה מטוסים חדשים? זה לא יגיע לנתיבים לארץ, הם יתחילו לנסוע למורוקו, ייסעו לבלגיה, ייסעו לפה. העולם לא נשאר סטטי, אחד זה שאני לומד כל פעם שיוצא לחוץ לארץ בתקופת המלחמה, וזה, הפעם הראשונה שיצאתי לחוץ לארץ במלחמה היה בנובמבר, הזמינו אותי לדבר בכנס ונתנו לי במה לדבר על מה שקורה בישראל. זה מדובר בנובמבר, אחד הכנסי המשקיעים הכי גדולים בעולם ההייטק. אמרתי, אני לא מגיע, כי הילדים שלי בעזה. אז אמרו, ניתן לך במה. טסתי ל-36 שעות. אגב, סיפור קיוריוס, הגעתי לשדה התעופה, לא ראיתי את הבן שלי איזה חודש וחצי. אני עובר את הביטחון, הוא מתקשר אליי, אומר, דאדי? מה? איפה אתה? אומר, יצאתי מעזה לקצת זמן, איפה אתה? אמרתי, אני בשדה התעופה. למה? סיפרתי לו, אומר, תמשיך טיסה. אז נסעתי, ואתה מגיע לארצות הברית, אומר, רגע, העולם ממשיך. העולם ממשיך. ממשיך לגמרי, זה כמו בשבעה, נכון? שאתה יוצא מהשבעה ואתה אומר, אנשים ממשיכים את החיים שלהם. העולם ממשיך. והעולם ממשיך. ופה חיים באיזושהי תודעה, הפוליטיקאים חיים באיזושהי תודעה, שאין עולם חוץ מ400 של הכנסת. והמצביע הבא במרכז הליכוד. וזה לא יכול להמשיך ככה. ואי אפשר לעבור עליו לסדר היום. כי זה פוגע בכלכלה, זה פוגע בהכנסות המדינה, וזה פוגע ביכולת שלנו לנהל כלכלה מול כל העולם שממשיך כסדרו. מה שאני ראיתי בשיחה עם סמוטריץ' זה שבעצם הוא בבחירה שלו בין ללכת עם מינימום רעש, יחד עם משרד האוצר, בעצם יחד עם ההמלצות של הפקידים, ובעצם לחסות את כל ההוצאות האלה על ידי העלאת הכנסות המדינה, בעצם העלאת מיסים מסוגים שונים, נקרא לזה הקפאת המדרגות מס ורווחים כלואים של זה נדבר עוד רגע והדברים האלה, אז הוא בחר בזה, והוא בכלל לא בחר בשינויים או מבניים, כמו שאמרת, מצב אפס, או קיצוץ רוחבי מטורף במשרדי הממשלה. אתה יודע, לא קיצוץ רוחבי של 1%, או הקפאה של השכר. קיצוץ של 20% במשרדי הממשלה, אני חושב, הם היו נותנים שירות יותר טוב עם קיצוץ של 20%, כמו שאמרת. והוא בחר בדבר הקל והפשוט, ושיוצר כמה שפחות רעש מול הפקידים, והנה, לא היה כמעט כותרות. לא, יש פה שני נושאים, אגב, בנושא הזה של שקורא לרעש מול הפקידים. זה הצד ההכנסות. הוא גם בחר לא לייצר רעש בצד ההוצאות, לא רק בשירות הציבורי, אלא גם מול כל מיני דברים שרועתים. אגב, ככלל, בואו נעשה שתי קדימונים. אחד, זה מחרפן אותי, שאנחנו מדברים כל הזמן על הוצאות ולא תפוקות, תשומות ולא תפוקות. אתה יודע, לא נקצץ בתקציב של המשרד לביטחון לאומי. אני רוצה לדעת, מה אני מקבל עבור השקל הזה? אני מקבל פחות גנבות, אני מקבל פחות רציחות, מה אני מקבל? אני רוצה לדעת. משרד החינוך מתוקצב בכמויות אדירות של כסף, התפוקה פקקט. ירדה. ככל שההשקעה עולה, התפוקה יורדת. כן, ואף אחד לא יושב שם במשרד האוצר, ואומר, רגע, מה התפוקה? כשאני משקיע כסף, אני רוצה לדעת לא כמה שמתי, אלא מה אני אקבל. זה הרבה יותר מעניין. אבל לא שיש שם אדם,
ושואל את השאלה הזאת. אני אתן רגע דוגמה ששוב מבהירה את האיש השמן הזה. אני מאוד פעיל בתחום רישיונות הנשק. עכשיו, מה קורה? בגלל שבעצם היועמ"שית וגם היועצים המשפטיים במשרד הביטחון הלאומי תוקעים את עניין רישיונות הנשק, ממש תוקעים. קורה שבן אדם מחכה 4-5 חודשים לרישיון. אם הוא מחכה 4-5 חודשים, אז הבן אדם הרגיל שלא מקשיב לה המשמעות, אז הוא לא יודע שאין סיבה להרים טלפון ולחכות כל כך הרבה זמן על הקו. אז הוא ממתין 5-7 שעות על הקו עד שעונים לו. עכשיו 5-7 שעות האלה זה זמן עבודה של הבן אדם. זה עלות. אז בוא נחשב את הדבר הזה כעלות. אפשר כשכר מינימום, כפול 5 שעות, אפשר אולי עושה דברים אחרים, אז קצת פחות. ואז צריך טלפניות שעונות לדבר הזה, סתם בגלל שהוא לא קיבל תשובה ברורה. ועצם זה שהוא לא מקבל תשובה, לא, עזוב AI. קריאת PDF, OCR, הדברים האלה כבר היו לפני 4-5 שנים, בטח על מסמכים מובנים, שלא צריך לקרוא אותם מחדש. זה מסמכים מובנים של צה"ל, מסמכים מובנים של בריאות, אתה יודע בדיוק איזה 3-4 סוגים אתה תקבל. אפשר שמערכת כזאת של OCR תעשה את הקריאה הזאת, ותחזיר תשובה מיידית, מפורטת אפילו, של למה נפסלת או למה לא מגיע לך. אתה מקבל תשובה, לא עמד בקריטריונים, היא עמידה בתבחינים. שנייה רגע, הגשתי על יישוב זכאי. אז אולי תגידו לי, היישוב שלך הוא תל אביב, הוא לא יישוב זכאי, לדוגמאות ליישובים זכאים, ראה, נה. תנסחו תשובה ברורה, ואז הבן אדם יבין מיידית, הוא יבין למה הוא נפסל. אתה יכול להגיד תשובה חדשה, אתה יכול אולי לעזר מעורך דין אם קשה לך, ואתה צריך הדרכה. נהדר. ואז אתה תמנע את כל שעות העבודה הזה, וגם תיתן שירות מהיר לאזרח. אשתי קצת בהייטק, יודעת לעשות את הדבר, אמרה לי ב4-5 שעות, ככה, עכשיו, פחות. דיברתי. אני צריך את זה עכשיו. לא, שיעבוד, כולל באגים. עכשיו, דיברתי עם הלשכה, עם זה, של בן גביר, מה אמרו לי? יועצים המשפטיים מטרפדים את זה בכוונה. אנחנו הצענו את זה גם, שנעשה את זה באמצעות מערכת ממוחשבת, ונחזיר שירות לאזרח מהר, ואז גם אין את הדיבור הזה של, רגע, מי בדקה את זה? האם בדקה את זה בת שירות? אתה זוכר את הבנות שירות? סליחה, אני לא קונה את התשובה הזאת, היועצת המשפטית. הכי קל בעולם זה להאשים את היועצות המשפטיות, כי מי שעבד קצת מול המגזר הציבורי, זה עניין של נחישות. ומה שקורה, מה שלא הולך בקלות, הם מוותרים עליו. ולכן אפשר להביא את היועצים המשפטיים, אגב, אני הראשון שחושב שיש הרבה יותר משפטיזציה במדינה, אבל זאת לא תירוץ. נבחרת לעשות משהו, תעשה אותו. עזוב, תפסיק עם התירוצים. וזה אגב מחזיר אותי למה שאמרת מקודם. יש דיכוטומיה במדינה הזאת, אומרים, כאילו, הדרג המקצועי באוצר, לא. והדרג הפוליטי, לא. זאת אומרת, אנחנו צריכים את כולם באירוע הזה. והדרג המקצועי, כמו שבדרך כלל אומרים בחלק מהתקשורת, לא רק שהוא לא צודק הרבה, הוא גם טועה. אגב, אני ניהלתי שיחות בשבועיים האחרונים על נושא חברות הארנק, שתכף נדבר עליו, עם מלא פקידי האוצר עכשיו ולשעברים למיניהם. זה אנשים רציניים, כן? אבל חסר להם מעוף. חסר להם ניסיון בשוק העסקי, חסר להם הבנה בינלאומית. אותו דבר לגבי שר האוצר. זה כל כך פשוט חברות הארנק. שר האוצר אינטליגנט גדול, אבל הוא לא עבד במגזר הפרטי ולא יום אחד כמעט. לא ניהל עסקים, וככלל לא התחכך עם העולם הבינלאומי. הוא גדל, גר עדיין בקדומים, וזה מצר אופקים. צריך להבין את זה. הוא אינטליגנט גדול, מאוד. אדם מאוד אינטליגנט. אני לא אוהב את הטיעונים האד הומינם, לדבר על... זה לא אד הומינם. כלכלה זה... הרי הוא נפגש עם מאות אנשים בשבוע, זה לא עוזר. זה לא נותן לו את הניסיון שהוא היה צריך לקבל בשוק הפרטי? לא. לא. אני חושב שהיה חובה לבלות 5-6 שנים בשוק הפרטי, לפני שאתה או פקיד ציבורי, או שר, אנחנו היינו רואים משהו אחר. אני מסתכל על נבחרת הקבינט של טראמפ, סקוט בסנט, שר האוצר האמריקאי עכשיו. אני מסתכל על פרנק בזיגננו, שינהל את הביטוח הלאומי האמריקאי. זה אנשים מאוד מצליחים, מנהלים בחסד עליון, עם ראייה של עולם העסקי, ומה עובר האזרח, זה משהו אחר. וזה לא עד הומנים, מה שאמרת עכשיו. זה פשוט עובדה. אתה יודע, ניהלתי שיחה עם אחד מראשי האוניברסיטאות בקורונה, שאלתי אותו איך הולך הכלכלה, הוא אומר לי, לא כל כך טוב, שאלתי מי השם. אז הוא אומר לי, כחלון, ובבא, וביבי, ושאלתי מי אתה חושב, אמרתי, אני חושב אוניברסיטאות. הוא אומר לי, למה? אמרתי, אנשי פק"ם יצאו מפה עם מודל, המודל נשבר, מה עושים? עכשיו, עולם האמיתי, עולם של המגזר הפרטי, אתה מתחכך, ומתחכך עם עולם רחב,
והעולם הוא רחב, ואנחנו בתחרות, ואני חוזר למה שאמרתי מקודם. מי שלא יודע שאנחנו בתחרות עולמית על טלנט, על כלכלה, על מעמד, על השפעה, לא מבין באיזה מציאות אנחנו חיים היום. אתה לא אוהב את זה. לא, זה לא שאני אוהב את זה. אני אומר... ושוב אני חוזר ואומר, לא, זה ברור שאנחנו בתחרות. שר האוצר הוא אינטליגנט גדול, יש לו IQ סופר גבוה. אדם חכם, ביליתי איתו הרבה שעות. אבל ניסיון בעולם הכלכלי האמיתי, העסקי, מה אתה חווה כשאתה פותח חברה, מה אתה חווה כשאתה עובד ועובד מול רשויות, זה משהו שלא יסולא בפז. כן, אני מבין, אבל בכל זאת, נגיד, הרבה עיתונאים כן מבינים את זה, את מה שאתה אומר. נגיד, עידן ארץ, נגיד, אין לו ניסיון בעולם העסקי הרחב, הוא עיתונאי. אני כן מבין את זה. בעיניי זה פשוט כלכלה למתחילים, זה לא סוגיות כל כך מורכבות. הרווחים הכלואים שיש את הקטע הזה שהיה ויראלי עם תמיר מנדובסקי וסמוטריץ', שבו סמוטריץ' אומר לו, תקשיב, זה לא הוגן, שהעוסק המורשה ישלם 50% מס, והחברה תשלם 20%, ואז הוא אומר, הם על חשבוננו, ואז תמיר מנדובסקי אומר לו, לא, גם לי יש חברה, גם אני זה, ואז הוא אומר, אנשים יעזבו את הארץ, אנשים יפתחו חברות בחול, בדלאוור, וסמוטריץ' אומר לו, לא, שיפתחו, כאילו, בסבבה. שר האוצר התהדר בטוויטר בימים האחרונים, זה שהבורסה עלתה השנה, ובאמת הבורסה עלתה, כי הדפסנו הרבה כסף גם, אבל לא רק, בימים האחרונים, הרבה בבורסה יורד. למה יורדים? כי אותם חברות ענק מוכרים מניות. עכשיו, מה שקורה, חלק מחברות הענק, לא כולם משקיעים במניות, משקיעים כנראה בנדלן, וכן הלאה, זה יוצר פעילות, אגב, זה יוצר עושר גם כן, לבעלי הפנסיה וכדומה, אז אני חושב שאחד הטריידס המעניינים בימים הקרובים, זה לחכות עד סוף השנה, חברות הארנק יחלקו דיבידנדים וכן הלאה, האוצר יהיה קצת שמח, הבורסה קצת ירד, ואולי אז אפשר לקנות בבורסה בדיסקאונט. לא, אבל גם צריך הסיבה שהבורסה שלנו כל כך עלתה לעומת שאר העולם, זה ששאר העולם עלה במצב כל כך גרוע בינואר. ברור. זאת אומרת, אם אנחנו לא בודקים 12 חודשים, אם נבדוק 17 חודשים, אנחנו נגלה שמצבנו מבחינת העלייה העולמית, אנחנו לא בשיא הטבלאות. זה כמו, אני שיפרתי אחרי בית הבריאות שלי, אחרי שהיה לי התקפת לב, ועד עוד חודשיים. נהדר, מעולה, אבל אתה משווה למקום מאוד נמוך של כמעט מוות. אמת, צריך להסתכל על זה לטווח. לא, אף אחד לא אומר על זה, למה? זה כזה פשוט. זה אמת, מה שאמרת. אבל זה פשוט. אפילו נשאל, אני בטוח שאם נשאל את ChatGPT, למה הבורסה הישראלית עלתה יותר מכולם בשנת 2025? אני בטוח שאחת התשובות תהיה, כי בינואר 2024 היינו במצב מאוד גרוע. נכון. זהו. זה עובדה. זה עובדה. מול הנאסד"ק אנחנו בפיגור. נכון, אבל מול הנאסד"ק אנחנו בפיגור, במיוחד לאור, נגיד, מאוקטובר. 23. בדיוק, מהראשון לאוקטובר עד היום. ברור. בפיגור גדול. זה בסדר, משקיעים חכמים קונים בורסות כשהם יורדים למטה. כן? נכון. אז משקיעים חכמים קנו אותו כשהמניה של מדינת ישראל הייתה למטה. אז רווחים כלואים, בוא נעבור לנושא הזה, כי זה אולי אחד הנושאים בעיניי שהכי פשוט להסביר, לא צריך ניסיון בעיניי בתחום העסקי, לא צריך כלום. מה שסמוטריץ' רוצה לעשות זה בעצם למסות חברות שאין בהן, נקרא לזה, פעילות אמיתית, בצורה שאומרת שהם חייבים להוציא את כל הרווחים החוצה לדברים שהם כאילו ריאליים, לא רק השקעה בבורסה או קניית נדל"ן, ואם לא ימסו אותם בסך הכל ב1%, נכון? אני חושב... שזה כאילו נשמע סבבה כזה. אני רוצה להגיד לא יקרה כלום. אני רוצה להגיד משהו לטובת שר האוצר. אני אגיד משהו קונטרוברסלי. אני לא חושב שהוא באמת רוצה למסות את החברות הארנק. הוא בסתר ליבו לא רוצה למסות את זה. באמת אני אומר. אני לא... למה אתה צוחק? לא, אני צוחק כי... באמת, אני... אתה שופט לקו זכות. זה כזה, הוא לא באמת רוצה, הוא רק עושה... זה רק ספין. לא, אני לא חושב שזה ספין. אני חושב שיש סדרי עדיפויות בחיים כשאתה פוליטיקאי. והסדרי העדיפויות שלו, הוא לא רוצה לזעזע את הקואליציה שלו. הוא רוצה להישאר בכיסא כי הוא מתנדנד מסביב לאחוז החסימה, ולכן בוחר בפתרון שהוא נקרא לו הכי קל. עכשיו, בסתר ליבו אני באמת מאמין שהוא לא רוצה לעשות את זה. עכשיו, מיסוי חברות הארנק הוא לדעתי דגל אדום מובהק, בוהק, סליחה. למה הוא דגל אדום בוהק? אתה יורד לבן אדם, לחברה בעם. חברה בעם אמור, אגב, זו ההמצאה הכי גדולה של ה-100-200 שנים האחרונות, כן? הוא יצר עושר בלתי נתפס, חלק מזה חברה בעם. למה? כי הוא מגן על בעלי המניות והבעלים מתביעות ואחריות משפטית. ודבר שני, אתה מגן על ההשקעות שהחברה יכולה לעשות
בעתיד. עכשיו, יבוא שר האוצר, הוא אמר את זה באותו פודקאסט עם מנדובסקי, והוא אומר, רגע, זה לא הוגן. למה זה לא הוגן? כי מי שהוא שכיר, ממסים אותו ב-20, 30, 40, 50%, ומישהו בעל חברה, ממסים אותו במס חברות שזה כ-24%, 23%, אני לא זוכר אפילו, ורק אחר כך שיחלק דיבידנד, מה שנקרא דו-שלבי, הוא ישלם דומה לשכיר. אז זה נונסנס, קודם כל, מכמה וכמה הסיבות. אחד, רוב המועסקים במשק לא מתקרבים למדרגות המס האלה, רק איזה 50+% מהאנשים במשק בכלל משלמים מס הכנסה. אז זה אחד. 2, אנחנו בתחרות בינלאומית, ואנחנו בעידן גלובלי. שר האוצר כל כך בטוח שיפתחו חברות בעם, למרות הם מיסוי רווחים הכלואים, אני אומר לך באחריות מלאה, שאני מכיר אנשים שכבר פותחים חברות ב-jurisdictions, במדינות אחרות, שאין בהם פקיד מס שומה שיורד להם לתזרים המזומנים. דבר שלישי, זה יוצר אי ודאות, אני לא יודע, אני צריך לקבל החלטה בין רגע, עכשיו איפה אני אקים חברה. אני מסתכל על העולם, אני אומר, רגע, אסטוניה, ארצות הברית, איי קיימן, פקיד מס שומה יבוא אליי, יבקש שאני אחלק דיבידנדים? No way, למה אני צריך את זה? דבר רביעי, יש פה חוסר הבנה דרמטית בעתיד העולם, ולדעתי יכול להיות שזה הנושא הכי גדול. העולם באמצע שינוי מטורף בנושא בינה מלאכותית. אם מסתכלים עשור קדימה, אנחנו נראה הרבה יותר חברות של בן אדם אחד, מה שנקרא היום חברת ארנק, מבוססי אג'נטים, סוכנים של בינה מלאכותית, עם רווחים מאוד גדולים. עכשיו, חלק מהחוק הזה, זה אומר, אם זה יגיע לרווחים של 25%, אז פקיד השומה יתערב וכן הלאה. רגע, אנחנו רוצים חברות רווחיות. זה הכי טוב לתחרותיות של מדינת ישראל וכלכלת ישראל. אנחנו רוצים חברות עם 80% שולי רווח. הכי טוב, אנחנו נייצר פה כסף, נביא אותו מכל העולם, כי השוק הגלובלי הוא לפתחנו, במיוחד בעידן הבינה המלאכותית, שיבוא לפה כל הכסף הזה, ישקיע אותו בבורסה, יעלה הפנסיות שכולם, ישקיע אותו בנדל"ן, יהיו יותר בנייני דירות, מבני דירות שאנשים יכולים להזכיר, כי לזכור פה דירה הרבה יותר זול מלקנות אותו. במדינת ישראל, by far, אנחנו אגב שוק השכירות הכי זול כמעט בעולם. כן, לעומת מה זה... בגלל שאין הגבלות על שוק השכירות, כמו שהפעם חוק הגנת הדייר, נפטרנו מכל זה. כן, ואותה כלכלה חופשית שהמדינה מתערבת פה, עכשיו, הוא באמת דגל אדום בוהק. וזה לא כאילו, יש איזה עורך דין, אז מה עשו במשרד העסקים? פחדו. בשבועיים האחרונים הם התחילו לפחד. אז אני אומר, רגע, מחריגים את כל מי שקשור לחוק עידוד השקעות הון, של לכאורה חברות ההייטק. רגע, יש לנו בעיה בבנייה, למה? לא, אני מת על זה, על ההחרגות. רגע. אוקיי, אנחנו עושים משהו מזיק. עכשיו, בוא נתחיל עם... מייקל מייצג פה אנשים בהייטק, טוב, אז נחריג את האנשים בהייטק. נחריג את זה. בסוף אתה נשאר עם חוק, דבר ראשון שאי אפשר להבין אותו. תכף אני אגיד לך למה החוק נועד, אוקיי? אחר כך אתה מחריג את חברות הבנייה. חברות הבנייה, למה? כי צריך לבנות דירות, והם משתמשים ברווחים הכלואים, משעבוד לבנקים, או כל מיני דברים כאלה, אוקיי, גם הם מוחרגים. מאוד מוחרג, יוצא שהורדת את סכום המס שאתה מגייס. עכשיו, אף אחד לא חוזר לראשית הצירים, אומר, אולי לא צריך, אולי צריך לבטל קצבה זאת, להוסיף מס אחר, לא חוזרים. למה? כי זה נראה כסף קל, ובמגירה באוצר, התוכנית הזאת יושבת כבר 2 עשורים, מוכנה להוצאה. ואומרים, רגע, גם... צריך לעשות את זה מתוחכם, כי אם אנחנו ניתן הנחות, אז יחכו להנחה ולא יוציאו רווחים על הדרך. כלל גדול במיסים, תפשט. וזה לא פשוט. עכשיו למה? לדעתי, כי הם מתייעצים בעיקר עם רואי חשבון ועורכי דין, והם הנהנים העיקריים מהחוק. תסתכל מה קורה. מהימים האחרונים, כל בעל חברת ארנק מתקשר לרואי חשבון, לעורך דין, להבין מה קורה פה. המורכבות הוא החבר של העורך דין והרואי חשבון. לכן אני שונא להיות עורך דין, שונא, זה נורא. אבל זה אויב של היזם. כן. ואנחנו רוצים מדינה יזמית, והמורכבות של הדבר הזה, שהחוק הזה, הוא לא משרת אף יזם. ושוב אני חוזר ואומר, 2 טרנדים, הדבר הזה הולך לפגוע בהם. אחד, זה חברות, של בן אדם אחד והרבה אג'נטים של בינה מלאכותית, ודבר שני... תסביר, כי זה מין מושג שסתום כזה שצריך להבין. אני תכף אסביר. והדבר השני, אנחנו לא חיים לבד בעולם הזה.
והעולם הוא גלובלי, אתה פותח סטרייפ, חברת סילוקין והקמת חברות, איפה אני רוצה לפתוח חברה? היום אני אפתח אותו באיי סיישל, אוקיי? אני אפתח אותו באסטוניה, אני אפתח אותו באירופה, אני אפתח אותו באיי קיימן, אני אפתח אותו בארצות הברית, אני אפתח אותו בארגנטינה, איפה שמילה עושה קסמים, אוקיי? אני יכול לעשות את זה היום. חברה בעם הוא לא קדוש, הוא אחד מיני הרבה חלופות, ואנחנו צריכים להיות הכי תחרותיים בעולם, איפה להקים חברה, והם לצערי לא מבינים את זה. עכשיו שאלת מה זה הבינה המלאכותית. לא, אז בואו נתחיל בנושא האחרון. זה משהו שטראמפ עומד להוריד דרמטית את מס החברות בארצות הברית, כי הוא יודע שגם ככה הרגולציה האמריקאית על IRS ועל חברות היא די כבדה, הוא צריך לפשט אותה, אבל הוא רוצה שבגלל שהיא בינתיים כל כך כבדה ודורשת כל כך הרבה חובות גילוי וכל כך הרבה שקיפות, שמשקיעים שוב לא אוהבים את כל השקיפות הזאת, אז הוא חייב להוריד את המס חברות כדי לשאוב אליו את החברות מכל העולם. כן. עכשיו, עשה עבודה טובה בזה בקדנציה הראשונה שלו, שאב כמה חברות אמריקאיות בגלל כל מיני... חזרה הביתה. לא, חברות ישראליות הוא שאב לשם. כן. לא, אבל גם אמריקאיות, הרבה חברות אמריקאיות, נגיד אפל וגוגל רשומות היום באירלנד, כי יש שם 0% מס חברות. אפשר למשוך אותם חזרה. כן. מס חברות ככלל. לא רגע, אבל בוא נגיד איך זה ישפיע עלינו. זה רע. זה רע לנו. כן, כן. אבל זה גם טוב לנו. אני חוזר ואומר אותו דבר. אתה אומר, זה טוב לנו כי אולי זה יעבוד תחרות ואולי משהו פה ישתנה. לא, כי אולי פקידי האוצר יבינו, אוקיי, הנה, 400 חברות עזבו החודש, נגיד, מהרגע שטראמפ ייכנס, עזבו החודש את ישראל, אנחנו חייבים לעשות משהו. ברפורמה המשפטית, לפני הרפורמה המשפטית, אם אני זוכר נכון, היינו כ-80% מחברות ההייטק מתאגדות בישראל. התחילה הרפורמה המשפטית, זה ירד ל-50%. אגב, אפשר לבדוק את הציוצים שלי, הופעות שלי וכן הלאה. אני אמרתי, זה טיפשות, לא לעבור לשם, אוקיי? מה, לא לעבור? לא להתאגד בארצות הברית, אוקיי? וצריך להתאגד בארץ. התחילה המלחמה, אמרתי אותו דבר, שצריך להתאגד בארץ. למה? ציונות? מה? מה? ציונות? ציונות, והתנאים פה, אפשר להתווכח, הם טובים יותר בחלק מהדברים. האירוע הזה של מיסוי חברות הארנק, לא, זה game changer. זה game changer. וגם אני, הציוני הנלהב, זה שחושב שמדינת ישראל הוא המקום הכי טוב עלי האדמות לחיות בו, ואני זה שעומד עם ראש רשות החדשנות ומשרד האוצר וכן אומר, תתאגדו בארץ, מבחינתי זה דגל אדום בוהק. אבל מה היו התנאים הטובים פה עד המלחמה, או עד הרווחים הקבועים? לחברות, קודם כל אני חושב שלכלכלת מדינת ישראל, כשמוקמת פה חברה בעם, אז יש יותר עובדים בחברות האלה. אגב, שוכחים פה דבר נורא פשוט, בגלל הטיטולים של אייכלר וזה, רוב המיסים במדינת ישראל מגיעים ממיסי עבודה, מס הכנסה. לכן, כמה שיותר אנשים שיועסקו פה בשכר גבוה, זה יותר טוב למדינת ישראל. חברה בעם, חברת הייטק בעם, מעסיקה פה באופן מובהק יותר עובדים מחברה שמתאגדת בארצות הברית. אבל בוא נסתכל רגע באחור של הגרוש. החור של הגרוש, אתה בא ואומר, ליזמים יותר טוב לפתוח פה, לא לציונים נלהבים. היה נכון ליזמים. חלק מזה זה 102, חלק מזה זה חוק עידוד השקעות הון, כל מיני כאלה. אבל בפסיכולוגיה עכשיו, ברגע שהכנסת את היד לתזרים של היזם, בפסיכולוגיה ההתנהגותית הכלכלית של היזם אומר, רגע, הנה פה תקדים מאוד מאוד מסוכן. תקדים מאוד מאוד מסוכן. ולכן, אני אחשוב פעמיים לפני שאני אתאגד בארץ, וזה רצף, שוב, זה רפורמה משפטית, אפשר להתווכח, הוא טוב, הוא לא טוב, זה לא משנה, כן? אנחנו מדברים פה פסיכולוגיה. מלחמה, ועכשיו, האוצר יורד לי לכיס בחברה שלי? רגע. שנייה, אבל זה רק אחוז. בואו נסביר למה האחוז הזה משנה כל כך. לא, זה העיקרון. זה לא האחוז, זה הכסף. לא, אבל זה גם האחוז. מה? זה גם האחוז. זאת אומרת, גם אם זה יישאר... זה לא אחוז, אגב, זה 6%. אתה צריך לחלק, כן? זה גדל ל6%? לא, רגע, שנייה. אם אתה מחלק 6% כל שנה בדיבידנד, אז אתה לא משלם בעצם... את האחוז. כן. לא, אבל בוא נסביר, נגיד שיש לי בחברה, יש לי חברה... אגב, וזו רק שנייה, רק נוסיף לזה, יש גם מס יסף, ששר האוצר הביא. שר האוצר הביא מס יסף, זה עוד 2% הבעלי הכנסה גבוהה, זה מס פרוגרסיבי. עכשיו, אני יודע, לא בהשערה, בוודאות מוחלטת שראש הממשלה דוגל בשיטת לאפר. עקומת לאפר. עקומת לאפר אומרת... זה פרבולה הפוכה. בדיוק. זאת אומרת, אם אחוז המס יהיה 0, אז הכנסות המדינה ממיסוי יהיו 0. אם אחוז המס יהיה 100 נגיד, כן. אז הכנסות המדינה ממיסים יהיו 0 גם, נכון. כי אף אחד לא יעבוד אם יקחו לו 100% מהכסף. נכון, זה נקרא סמיילי.
אגב, הפרבולה הפוכה. לא, זה סמלי הפוך. כן. סמלי הפוך, ואז בעצם נשאלת השאלה רגע, נגיד מהחור של הגרוש של משרד האוצר, שהם רוצים לגייס הכי הרבה כסף למיסים, כן. בשביל לממן את המלחמה. איך אפשר להגיע לזה? האם כל העלאת מיסים עתידה להביא יותר הכנסות למדינה? התשובה היא לא. לא. נכון, אגב, בנורווגיה, יש לנו אגב מבחן בוחן מהשנה האחרונה, בנורווגיה רצו סך הכל לגייס עוד 150 מיליון יורו, העלו עם מס יסף את המיסוי, ברח 600 מיליון דולר, או 600 מיליון יורו במיסים בנורווגיה. זה מקרה בוחן מובהק מהשנה האחרונה. נגיד, בוא נעלה את המע"מ, נגיד מ-18 ל-30%, מה יקרה? האם יהיה יותר הכנסות למדינה ממע"מ? אולי לא, כי אנשים יעבדו בשחור, ואנשים יפתחו עוסק פטור לכל אחד מהילדים שלהם במקום עוסק מורשה, ואז יתחילו להתנהלות מאוד מבולגנת וזה, כדי להתחמק ממיסים, ואנשים פשוט לא יבצעו עסקאות. אמת. זהו, ואז אין הכנסות למדינה אם אין עסקאות רשמיות או חוקיות. ככה זה עובד. זה עובד בכל מקום ככה. וזהו, אז אתה אומר ראש הממשלה כן מאמין בלאפר, אבל זה לא בא לידי ביטוי. וזה לא בא לידי ביטוי עכשיו. יש אילוצים קואליציוניים, צריך להגיד את זה בריש גלי, יש הרבה אנשים בקואליציה שנהנים גם ממדינת הרווחה, ולכן לא חוזרים לראשית הצירים. יש הרבה אנשים שמתפרנסים מהקומבינות האלה במוסדות חינוך למיניהם, ואנחנו לא חוזרים לראשית הצירים. ושוב, מס חברות זה גם מקרה בוחן. אני אגב בעד להוריד מס חברות לאפס. ואז אנחנו נהיה אירלנד. נוכל לשאוב אלינו המון חברות בינלאומיות. בדיוק. כי שוב, רוב המיסים במדינת ישראל מגיעים ממס הכנסה. אנחנו רוצים חברות שיהיו פה, שיעסיקו פה יותר אנשים. אפשר להגיד, סתם לצורך הדוגמה, יש מס חברות אפס, בתנאי שאתה מעסיק יותר מ-60% מהעובדים של החברה במדינת ישראל. לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אבל כהתחלה אני חושב שזו אמירה נכונה, וככה יתאגדו בארץ. שוב, אני חוזר אותו דבר. אנחנו בתחרות בינלאומית על עובדים ועל יזמים, בעיקר יזמים. מי שמקים חברות זה יזמים. אגב, רוב התשואה בפנסיות האמריקאיות בשנים האחרונות זה מאילון מאסק ומרק צוקרברג ולארי פייג' וסרגי ברין, והיזמים הם אלה שיוצרים את הערך, הם אלה שיוצרים את המיסים, שנותנת מדינת ישראל לממן את הביטחון ואת החברה ואת הרווחה ואת החינוך וכל מה שצריך. הבייבי שלך זה AI, אז מה בין רווחים כלואים? לא, אני אומר, הדבר שאתה מאוד מתמקד בו בשנים האחרונות זה המיקוד הזה של AI וכמה שהוא עומד להשפיע. מה הקשר בין זה לבין רווחים כלואים? אוקיי. AI, בינה מלאכותית, שהוא כזה שם מפוצץ, אומר פחות או יותר להלן, יהיה לי עוזר. העוזר נקרא AI או agent. והעוזר הזה אגב יכול לכתוב קוד, לתכנת, הוא יכול לעשות לי שופינג, הוא יכול לעשות לי ראיית חשבון, אגב, הוא יכול לעשות לי חוזים. לנו יש שתי חברות בתחום ראיית חשבון מבוססת AI, יש לנו חברה בשם פיינלופ אגב, שעוזרת לחברות e-commerce, לעשות את החשבונות שלהם, ניהול החשבונות שלהם וכן הלאה, כמעט 100% מהלקוחות שלהם פיתרו גם את הרואי חשבון וגם את המנהלת חשבונות. לגמרי? כן. היא יודעת להגיש גם דוחות מס בארצות הברית באופן אוטומטי. לא, כי בדרך כלל משאירים כזה מישהו לבקרה, לעבור על הדברים. לא צריך, יש AI. עד כדי כך. כן. יש לנו חברה שעושה חוזים לתחום הבנייה בארצות הברית, הקמנו פירמת עורכי דין ביוטה, הפיתוח פה בארץ, פירמת עורכי דין ביוטה יש בו עורך דין, ו-AI, ובינה מלאכותית, והיא עורכת חוזים ובודקת אותם, כל הסעיפים החשובים לאותו בעל עסק בתחום הקבלנות. וזה מה שיהיה, והרבה מאוד תחומים, וזה רץ מהר, הדבר הזה. עכשיו, לכן, הרבה יותר יזמים יקומו יום אחד, רגע, אני לא צריך את הכאב ראש של ניהול עובדים, אני יכול לנהל צי של עובדים דיגיטליים, שזה בינה מלאכותית, בכל מיני תחומים, ולכן ייפתחו בעתיד ממש שנראה לעין, זה כבר קורה. חברות של בן אדם אחד, שני אנשים, עם אייג'נטים של בינה מלאכותית. ואגב, בגלל שהיעילות לתכנת הולך לעלות, היכולת לתכנת הולך לעלות, כל מיני דברים, היום אתה רק מפתח תוכנה עם איזה מיליון יוזרים. אבל בעתיד אתה יכול לפתח תוכנה גם ל5 יוזרים, כי העלות יורדת, כי הבינה מלאכותית תתכנת את זה. לכן יהיו חברות עם ציים של כאלה אנשים, אגב, ברווחיות מטורפת. מטורפת, ואנחנו רוצים שהחברות האלה יוקמו כחברות בעם. ולכן צריך להוריד פה את מס החברות. לכן אסור שחברת ענק, אני אשאל אותך שאלתי את האוצר את השאלה הבאה. תגיד לי, עורך דין שפותח פירמה עם אייג'נטים, זה רווחים כלואים של עורך דין או חוק עידוד השקעות הון?
אמרו לי עורך דין. למה? כל העובדים שלו זה טכנולוגיה. למה? לא צריך לשכת עורך דין, אגב, שזה בכלל להתעורר. למה? הקו בין חברה טכנולוגית לחברת שירותים מטושטשת לחלוטין בשנתיים הקרובות, או יטושטש לחלוטין בשנתיים הקרובות. ולכן כל הדבר הזה הוא לא רלוונטי. אנחנו חייבים אוצר שיודע לחזור לראשית הצירים, לשאול את השאלה, איך אנחנו בג'ונגל שאנחנו נמצאים בו, ואנחנו לא אי בג'ונגל, אנחנו חלק ממנו, כן? וצורכי הביטחון של מדינת ישראל, איך אנחנו נבנה פה תקציב ושיטת מיסוי לעידן של הבינה המלאכותית, לעידן שהמשרתים והמשלמים סוחבים על גביהם את כל המדינה, לעידן שאנחנו בתחרות בינלאומית על איפה יזמים יחליטו להקים חברות, בעידן שכל שיטת המס הולך להשתנות כי הכלכלה משתנה. לכן צריך לחזור לראשית הצירים. יש רעיונות בתחום הזה, אבל לא צריך עכשיו. לא, אז אני אומר, תראה, אני רוצה רגע שנחזור, הייתה לנו פגישה לפני חודשיים, ובה בעצם עלה הנושא של, נקרא לזה, ההשפעה. איך יכול להיות שהיום עם נגיד הפתיחה האדירה הזאת שמאסק עשה לטוויטר, שדברים כמו שאתה עושה, או דברים כמו שאנשים אחרים עושים, לא מסיתים קצת את הספינה של משרד האוצר. היינו מצפים שהאתר נותן להם אגרופים כמעט כל יום, בפרצוף, הכי חזקים שיש. ואתה מראה להם בשפה הכי פשוטה שהם לא בכיוון. איך זה לא עובד בסופו של דבר ומתורגם לידי השפעה דרמטית? יש השפעה, יש לך השפעה. אני נפגשתי עם שר האוצר הרבה פעמים, וגם אני זכיתי להשפיע על פקידים ועל פוליטיקאים, אבל הייתי מצפה להרבה יותר השפעה. שני דברים. אחד, אני יודע בוועדות כי קיבלתי ריקושטים שהציוץ שלי על הרווחים הכלואים מסתובב במסדרונות האוצר והצבן הרבה אנשים, אבל כתבו שזה היה פייר. אז זה לא מספיק חזק. לא, אני לא בקטע הזה שצריך להיות סתם צעקן או מטריס. לא, אני צוחק. אני מנסה להיות יסודי בציוצים שלי, לכן הם ארוכים גם כן. אני לא טרול. אני רוצה להאמין שהשיחות שעשיתי בשבועיים האחרונים כן הועילו במקצת. זה הועיל בעיקר לעשות החרגות לצערי, ולא לבטל אותו. הם מלכים בהחרגות. מהיסוד. אני חושב בעיקר, יש לי חבר בארצות הברית, קוראים לו ברדלי טאסק, הוא יועץ פוליטי. הוא היה סגן המושל של אילינוי, אחר כך הוא הריץ את מייקל בלומברג לראש עיריית ניו יורק, והיה תחת בלומברג בקדנציה, אני חושב, הראשונה והשנייה שלו. הוא יועץ פוליטי וגם משקיע, איש סופר מעניין. הוא לימד אותי דבר נורא פשוט. הוא לימד אותי שפוליטיקאים, הדבר היחיד שמעניין אותם זה להיבחר שוב. נכון. והוא רוצה להסתכל על מערכת התמריצים שלהם, זה להיבחר שוב, או להיות בדיוק להישאר במקום עד שהם צריכים להיבחר. ואני חושב אני חושב שאני מבטא אמת. אני בטוח שאנשים חושבים שאני לא מבטא את האמת לגבי הכלכלה. זאת דעתי. אבל אני חושב שהאמת הפוליטית שונה מהאמת הכלכלית. ולכן, טענתי שהאמת הכלכלית תמיד גוברת על האמת הפוליטית. תמיד. השאלה רק כמה זמן זה ייקח, וכמה גדול תהיה המחיר. ואני חושב שהמחיר, למה שעושים עכשיו באוצר, הוא מאוד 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 גדול. חוסר היכולת לקצץ, חוסר היכולת לעבוד בתפוקה, חוסר היכולת לעבוד דוגמה אישית לקיצוץ. תקשיב, משק בית בישראל הולך להישאר כנראה בשנה הבאה עם אלפי שקלים פחות בכיס. גם מע"מ, אגב, חשמל, מע"מ על חשמל, מע"מ, חברות ענק, מיליון דברים, קיצוצים, והאיש השמן לא קיצץ במאומה. לא קיצץ משרדי ממשלה ריקים כמו שתיארת מקודם. לא קיצץ, אתה יודע, חברות שלי, אתן לך דוגמה, למונייד, חברת ביטוח בינלאומית, הצומחת הכי גדול, הכי מהר מעולם, גדלה ב-50% בהכנסות שלה, והורידה 10% ממצבת כוח האדם. למה? AI, בינה מלאכותית. אם אנחנו נכניס בינה מלאכותית למדינה, 50% מהאנשים יכולים ללכת הביתה, וזה יקל על הכיס של כולם. אבל הם לא מעיזים. הם לא מתחילים. שנייה, כי זה הרבה יותר קולות. נגיד במשרדי הממשלה עובדים מאות אלפי אנשים. מערכת התמריצים. 10% ילכו הביתה, זה יותר אנשים מאשר יזמים כמוך. כמה יזמים כמוך יש בארץ? מערכת, אני לא יודע, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000. לא, 600,000 שנהנים מיזמים כמוך. היום זה 800,000 אנשים מועסקים בשירות הציבורית, זה בלתי נתפס. זה 8% מכלל האזרחים במדינת ישראל, זה בלתי נתפס.
אגב, וזה לא הגרורות שלהם, זה אי אפשר להמשיך ככה. אנחנו לא נוכל להיות תחרותיים ברמה הבינלאומית, וזה מה שהמשיך, אמרתי מקודם, ואני לא היחיד שאומר את זה. גודל הממשלה הוא לא רק הסרבול של הממשלה, הוא גורם סרבול, ועלות מאוד כבדה, לא רק ישירה מה שתיארנו עכשיו, עלות בירוקרטית של שעות כמו שתיארת אותו, לאזרח הפשוט, ליזם ולכולם. אי אפשר להמשיך ככה. ואין טעם שנמשיך ככה. אגב, אני התחלתי לקרוא עכשיו את הספר של גיא חזות, קראתי מספיק ביקורות להבין על מה מדובר. צבא ההייטק וצבא הפרשים. אני לא יודע אם קראת אותו, אני עוד לא קראתי. הוא על המדף, הוא דיבר איתי גם. אוקיי, אז אבל התחלתי לקרוא אותו, אני תמיד קורא איזה 3 ספרים במקביל, זה הספר החדש שהתחלתי. אני חושב שאני אפתיע אותך. ובשביל ההפתעה הזאת אני אלך להשראה של הבחירות האחרונות בארצות הברית. מי בחר בטראמפ? מעמד נמוך, בדרך כלל ככה מקובל לומר. כן, אבל זה נכון. אבל לא בדקתי את אבל זה לא נכון, מסתבר. יש קואליציה שבחרה בטראמפ בארצות הברית, שהיא קואליציה שונה ומשונה. זה נקרא מה שמעמד ביניים נמוך שקראת לו, או מה שג'יי די ונס קרא לו בספר של הילביליס, כל מיני אנשים באלבמה ולואיזיאנה, אמריקה הישנה, בחיבור להייטק, בחיבור לעמק הסיליקון, אילון מאסק, שון מגווייר, דיוויד מרקוס, מי שהיה מנכ"ל פייפל, כן, ועבד בפייסבוק. פתאום הגיע ההייטק לחיבור עם אמריקה, מה שזה אמריקה. אז ההפתעה שלי זה ככה, אני מבין שהתזה של גיא חזות אומרת צבא ההייטק וצבא הפרשים, זה צבא אחת וזה צבא שנייה. אני חושב שההפתעה הבאה בפוליטיקה הישראלית היה אבב החיבור של צבא ההייטק וצבא הפרשים, המשרתים ואנשי ההייטק, שזה אגב גם שירתו ב-8200, מקומות כאלה, יש מלא יוזמות עכשיו, אגב, גולנצ'יקים וגבעתי ואנשים אצל ההייטק, אני חושב שהחיבור הזה הוא בלתי נמנע. באיזה מובן? פוליטית. חיבור פוליטית? כן. בכלל המפה הפוליטית מאוד מוזרה, כי אם מצד אחד עכשיו אנחנו בלי בחירות, אז היא לא השתנתה הפוליטיקה, אבל אני לא בטוח כמה היא באמת תשתנה, כמה באמת דם חדש, הרי תראה, יש הבדל בין מפלגה חדשה, לבין מפלגה חדשה שתישאר על הרגליים אחרי כמה מערכות בחירות, והיא באמת מייצגת משהו אמיתי, נגיד, יש עתיד עם כל החוסר האהבה שלי למפלגה הזאת, היא פה כבר, נגיד, מעל 10 שנים. אגב, יש השטח. יש לה שטח, לא, היא מפלגה אמיתית. היא לא כחול לבן, והיא לא תקווה חדשה, היא לא מפלגת ארנק כזאת, סתם מפלגה שפה בשביל לעזור לפוליטיקאי להיבחר, ולעשות גלריה של פרצופים מאחוריו. מפלגה אמיתית יש עתיד. מסכים. אבל יש קרטל פוליטי עכשיו במדינת ישראל. נכון. קרטל פוליטי אמיתי. זה קרטל. הוא צריך לעבור פירוק. אני מספר לאחרונה שאחרי שחשבתי על זה, אני חי פה 30 שנה, המבטא נשאר איתי, אבל אני חי פה 30 שנה. רוב חיי ככלל, ובוודאי כל חיי הבוגרים. וחשבתי, יש בעצם 2 מערכות פוליטיות מאז שעליתי לארץ. הייתי קורא לזה כן אוסלו, לא אוסלו, שהמשיך לי כן התנתקות, לא התנתקות, וזה חילק את המפה הפוליטית. אגב, החרדים היו בצד אחר, מה שהם עכשיו, חלקית לפחות, וכן ביבי, לא ביבי, שזה מה ששולט פה פחות או יותר ב-15 שנים האחרונות, כן ביבי, לא ביבי, אגב, זה שערוריה מבחינתי. ואני חושב שחלק מהבעיה שנמצאים בו עכשיו, גם התקציבית, גם הכלכלית, זה בגלל חרם על לשבת עם ראש הממשלה. אבל אני חושב שה-15 שנים הקרובות, נראה מתי הם יתחילו, זה תמיד מתחיל יותר לאט מה שאתה חושב, זה מה שאמרתי, זה צבא ההייטק וצבא הפרשים, ביחד, המשרתים והמשלמים שאני קורא להם. אבל איזה חיבורים, איזה קואליציה אתה צופה? לא יודע, לא איזה קואליציה, תראה איזה חיבורים ייצרו מפלגות חדשות. אני חושב שאנשים ששרתו בעזה, וששרתו ב-8200 וכן הלאה, יש הרבה יותר מהמשותף, ממה שקיים בקואליציה הנוכחית, וגם באופוזיציה הנוכחית. אני תמיד צוחק כשאני רואה את הגושים, מפת הגושים, וזה בואו, זה צחוק. רוב עם ישראל נמצא באמצע, ויש חלק מעם ישראל הקלום מתחת לכל מיני עסקנים למיניהם, שגם רוצים להצטרף לאותו עם ישראל שמשרת, משלם מיסים ועובד לפרנסתו. מה לשיטתך צריך לעשות בטווח הקרוב עם גיוס חרדים? נורא פשוט. אני לא רוצה להיכנס לשום ויכוח אידיאולוגי, זה גם לא שווה וזה לא מעניין. הדבר היחיד שלא נוסר, אתה יודע, כי מוגלת כושר יחידה עכשיו, שאף אחד לא מגיע אליו, החשמונאי, עזוב. צריך להפסיק לדבר עם העסקנים, זה הדבר הראשון. זה מוקצה מחמת מיוס.
הדבר הזה, לדבר עם העסקנים. דבר פשוט, שירת, קיבלת, לא שירת, לא קיבלת. אני עם משה סעד... מה קיבלת? מדינת הרווחה. אין מדינת הרווחה למי שלא שירת. ואז צריך להקים כל מיני מסלולי שירות למיניהם. זה יכול להיות במשטרה, זה יכול להיות במד"א, זה יכול להיות במיליון מקומות אחרים. אתה לא כמתנדב, אתה כמחויב, אדם אחראי, חלק ממדינת ישראל, הולך לשרת את המדינה, אפשר להתווכח, זה 2-3, זה לא משנה. ואז יהיו דרגות של שירות, כמובן לוחמים זה דבר אחד, ודרגות שמה שאתה יכול לקבל, זה לא יכול להיות, אגב, אני נגד מחיר למשתכן, זה עוד איזה עיוות מזורק, זה מיליון פעם, לא יכול להיות שמי שלא שירת בצבא יקבל מחיר למשתכן, זה לא יכול להיות. פשוט לא יכול להיות. זה לא יכול להיות שמי ששירת בצבא הגנה לישראל ישלם פי 10 על קרקע, מה שישלם מישהו שקונה דירה ברכסים, צמוד לחיפה, שמקבל את זה בעשירית מחיר, בגלל הינדוס מדינת הרווחה על ידי גולדקנופ, ודרי, וגפני, זה לא יכול להיות. כן, אבל לא רק בנדל"ן, גם בבריאות, גם בחינוך. הכל. מדינת הרווחה, וזה מה שתיארתי בספר חדש שענו ישראל מהאירועים. אחרי כל מלחמה, זה נכון במלחמת העולם הראשונה באנגליה, עם לויד ג'ורג' שחיפש דרך להביא לחיילים בתים וקרקעות. זה נכון במלחמת העולם השנייה בארצות הברית, עם הניו דיל של רוזוולט, והאמירה המפורסמת שלו, מבוגר מספיק בשביל להילחם, מבוגר מספיק בשביל להצביע. תמיד מלחמות הם אבן יסוד בשינוי חוזה כלכלי, ביטחוני, חברתי. וזה חייב לקרות פה. לא שירת, כל הסיפור הזה של מדינת רווחה, הוא פשוט לא בשבילך. אתה תשלם מיסים, למה? כי זה משלם על ההגנה. אבל כל השאר, אם לקחת אחריות, ערבות הדדית, אופטימיות, אמפתיה, לאחיך. אז אתה לקבל את הטובות של מדינת רווחה. אגב, זה אמת כלכלית, למה? נסתכל באירופה, נסתכל בארצות הברית, מדינת הרווחה קורסת שם. קורסת. הם לא עומדים בפנסיות, הם לא עומדים בחובות, הם לא עומדים בביטוח לאומי, הם בפשיטת רגל. אם מסק יגיע ורמסואן יגיע ויחתכו בבשר החי של מדינת הרווחה, אולי יש להם סיכוי. מצבנו היה הרבה יותר טוב כשנכנס למלחמה. גם חוב לתוצר, יחס גם אין לנו פנסיות ממשלתיות כמעט. נכון. אנחנו מדברים על הגנרלים שיש להם את זה. זה בקטנה עדיין. זה בקטנה, כי נתניהו הקדים את המאוחר, וכבר ב-2003 ביטל את זה. אני משווה לנתניהו של 2003. אני מאוד רוצה. אני רוצה נתניהו של 2003, ונתניהו של מקום תחת השמש. מסכים. פעמיים. כאילו, למה אנשים כאלה לא הולכים לפוליטיקה? מה? למה אנשים כאלה? הוא נמצא שם. צריך לדאוג לקואליציה אחרת אולי. לא, אבל שוב, לדאוג לקואליציה בעיניי זה להפעיל לחץ לנבחרי הציבור שירעד להם הכיסא. לא יכול להיות שסמוטריץ' יושב פה מולי עם straight face ואומר את הדברים האלה. הוא צריך לקבל המון לחץ ציבורי, להפסיק ללכת עם פקידי האוצר, ואני חושב שאז זה יכול לעבוד. אני לא חושב שזה רק שהוא הולך עם פקידי האוצר, אני לא חושב שזה הנקודה. הוא גם הולך עם פקידי האוצר, כי הם שרוצים לקצץ במקומות האחרים. אגב, מילואימניקים. אני אגיד משהו שכואב לי ממש להגיד עכשיו, אני אגיד אותו. יש שני נושאים בנושא המילואימניקים שצריך לדבר עליהם. אחד, וזה כבר כתבו באוצר, חייל סדיר עולה הרבה פחות מחייל מילואים. הרבה פחות. זה חיסכון תקציבי עלק למשק. לא היה צריך את מס חברות הארנק, הם היו חיילים סדיר. זה ככה. אחד. שתיים, שאנחנו שולחים מילואימניקים, בילדים שלי בתוכם, מלא, ל-200-300 ימי מילואים, החרדים לא מתגייסים, הם, הקרטל הפוליטי החרדי, העסקנים החרדים יוצאים יתומים ואלמנות. במקום מה ליצור סתם ילדים, אני אומר במרכאות כפולות, סתם סדירניקים מתים? אני אומר... כאילו, מה הטרייד אוף? כן. לא, ברור לי שאלמנה זה יותר כואב מאשר בן הרוג. לא, אני אומר, לא, אבל ככה צה"ל מתייחס לזה. לא, זה לא מה שאני אומר. לא, וגם ככה, שנייה רגע, לא, רגע, כדי שאני לא אצא פה out of context, גם בתוך יחידות לוחמות של מילואימניקים, סיפרו לי הרבה אנשים, שמי שפותח את הדלת, מי שראשון לפתוח מבנה, לתאר מבנה, זה הרווק. והרווק אומר, אני רוצה להיות שם בדלת, אני לא רוצה לך יש 6 ילדים. הוא אומר, אני שווה פחות. ביניהם כחברים. אני לא אומר את זה כעמדה של תמיר, אלא כעמדה שאני שומע שוב ושוב שקורית בשדה הקרב. אני שמעתי את זה גם כן, אני לא רוצה לחוות על זה דעה, אני רוצה להגיד כעובדה, זה נכון. פשוט נכון. לא, אתה לא חווה על זה דעה, אבל אתה אומר, אובייקטיבית זה נכון. לא, אובייקטיבית נכון,
שיש יותר יתומים ואלמנות, בגלל שיש יותר מילואימניקים שצריכים לשרת, כי אין סדירניקים. זה עובדתית נכון. זה נכון, זה נכון. זה נכון. ואיך הגענו לזה? ועכשיו, אתה בא לאוצר, אומר, פקידי האוצר נדרשים להמציא פתרונות עקומים, כי למה? כי הדרג הפוליטי לא מוכן לחזור לראשית הצירים, להתחיל מתקציב אפס, להגיד מה נצרך ולא נצרך, כי הוא נכנע ללחצים מהשותפים הקואליציוניים, כי הוא לא מוכן להתעמת עם ההסתדרות, כי הוא לא מוכן לשאול מה התפוקות של משרד X, משרד Y, משרד Z, כי הוא לא מוכן להתעמת על כל מיני משרדי קש של הממשלה, שלא יושבים בהם אנשים כפי שתיארת מקודם. וחוסר הרצון להתעמת עם המציאות שלנו, גורמת לנו להמציא פתרונות קלים, במרכאות, של מיסים כאלה ואחרים שפוגעים בכיס של כל אזרח במדינת ישראל. ואני אומר אם אני חוזר רגע לשיחה שהייתה לנו לפני חודשיים, אני חושב שזה בנפשנו, ואני חושב שאנחנו בסוף אחראים לתיקון הזה. זאת אומרת, הפעילות שלך בטוויטר היא חשובה, היא מבורכת, הפעילות פה שקורית בעיה משמעותית, טובה, היא מבורכת. בסופו של דבר, אני חושב שכל אחד מאיתנו שרוצה להשפיע, צריך לעשות את זה גם במקצוענות. זאת אומרת, להשפיע יותר, לחשוב איך אני בחודש הבא עושה עוד 10% שיפור, עוד 20% שיפור על השפעה על הפוליטיקאים ועל פירוק הקרטל הזה. כי בסופו של דבר פוליטיקאים מקשיבים לבוחרים. ואם המאזינים שלנו כרגע, ואם הצופים שלך והעוקבים שלך בטוויטר יתייחסו לעצמם קצת יותר ברצינות, לא יקראו את זה ויעשו לייק, אלא יעשו רישר, אלא יגזרו את זה ויפיצו בכל הקבוצות, אלא, אתה יודע מה, יבואו ויקימו או יקנו מנוי, בין לפה, בין למקומות אחרים, בכסף, ממש כסף, כדי שיהיה אפשר להעסיק אנשים ולעשות את זה בצורה יותר מקצועית, אז אנחנו נראה הרבה יותר השפעה על פוליטיקאים שלנו, ונראה את הפירוק של הקרטלים האלה, הם ירגישו שהכיסא שלהם רועד. לא, קצת רועד, המון רועד. ואז הם יתחילו ללכת ולעבוד כמו מקצוענים, נגד היועמ"שים, לצורך העניין בתחום של רישוי נשק, ונגד הפקידים של משרד האוצר, ובאופן כללי. והיום יש חיבור מאוד מאוד הדוק בין ההדלפות לבין העיתונאים. ורוב העיתונאים, בגלל שהם ניזונים כמעט רק מההדלפות, אז הם לא יכולים באמת לצאת נגד משרד האוצר. כן, אגב. או נגד שום משרד ממשלתי אחר. אחד הדברים היפים שקורו בבחירות בארצות הברית, שהנו מדיה, המדיה החדש, הטוויטר באמת גבר על המדיה, התקשורת הממסדית, בתקווה שזה יקרה אצלנו. וחזרה מה שאמרת מקודם, אני לא רק מצייץ כמוך, כן, אני גם הולך למשרדים ויושב איתם מלא בכמה וכמה הזדמנות בניסיון להשפיע. אבל הקרטל הפוליטי, וגם המשפטי אגב, הם שתי בעיות יסוד במדינה. ואני אגיד משהו אולי שישמע לא יפה, אבל אני אגיד אותו בכל זאת. אני אמרתי דברים היום שאני חושב רוב אנשים שיעלו לתקשורת לא יגידו. צריך להתחיל מה שאני קורא straight talk. לדבר ישר, ענייני, מגובה נתונים, מגובה בידע, מגובה בחיכוך מעולם, על הנושאים הכואבים לישראלים. ויש מלא. אנחנו עסוקים, בצדק, במלחמה. אתה יודע, במשפחה שלי זה 1,000 ימי מילואים. זה 1,000. זה המון. זה המון. זה אנשים שלא חושבים. בן שלי כתב לי השבוע, שהוא התכתב, הילדים שלמדו במסגרות בית ספר יסודי, שהיו שם גם חרדים וגם, נקרא להם דתיים לאומיים, כל הספקטרום הדתי חרדי. כתב לו מישהו שלא שמע ממנו מאז כיתה ח'. איפה אתה? למד בישיבת חברון, חרדית. באותו גיל, בן שלי רוב השנה האחרונה בעזה, הוא עובד בפירמת עורכי דין מאוד נחשק, בתל אביב, למד שישיבת חברון, כמובן דילג על הצבא. חבר טוב של הבן שלי, שבאותו גיל עדיין בשנה שנייה בלימודי משפטים. לא יכול להיות. straight talk. ואנחנו צריכים להגיד את הדברים האלה, ולא לתת לפוליטיקאים לדבר פוליטיקלי קורקט. ולהעמיד אותם במילים שלהם. ולהגיד להם, אני רוצה שתתעמת עם ישראלי ממוצע, ששנה הבאה יוציא 6,000 שקל נוספים, בגלל שאתם לא מסוגלים להתעמת עם המציאות הכלכלית, באמת הכלכלית. למה? כי האמת הפוליטית שלכם גוברת עליו. זה לא יכול להיות. והמפה הפוליטית אחרי הבחירות לפי דעתי תשקף משהו שונה, כן? אני חושב שהרבה מאוד, שוב, גם הרבה מאוד, תראה,
כל פעם שאני מראיין פה מישהו על גיוס חרדים, אז אומרים לי, הוא לא חרדי אמיתי, הוא לא זה, הוא לא שם, למה הבאת אותו וכאלה. ואז אומר, רגע, אותם חרדים אמיתיים נמצאים ביוטיוב? נמצאים בקומנט? זה ברור שכן, הם כן, הם בפנים לחלוטין. אפילו בלי, הרי יוטיוב זה לאו דווקא אינטרנט מסונן. אז זאת אומרת, זה אירוע, הם חרדים אמיתיים. עכשיו, האם האנשים האלה ימשיכו להצביע אגודה? אני חושב שכן, אגב. לתמיד? לא לתמיד. גם בבחירות הבאות? לא לתמיד, ואני חושב שיקום עוד מפלגה חרדית בבחירות הבאות. או אולי לא חרדית, אולי הם יצביעו, דרך אגב, אני חושב שחלקם בשלים גם להצביע מה זה משנה מה צבע הכיפה? כאילו באמת. אני לא חושב. אם יבוא יזם חרדי נגיד, כאילו פוליטיקאי חרדי, שהוא באמת ליברטריאן, והוא בעד לבוא ולעשות פה איפוס של מדינת הרווחה, ואיפוס של המגזר הציבורי, והורדת מס חברות, אני אצביע לו. מה אכפת לי איזה חליפה או לבש? הציבור החרדי הצעיר אגב, אני רואה בו הרבה תקווה. אני נפגש איתו, מדבר איתו, הוא מחפש גם, הוא בחיפוש. ואני חושב שיבוא משם בשורה גדולה. אני באמת מאמין בצעירים החרדים, יש לי הרבה אמונה בהם, הרבה פחות באסכון. יש להם הרבה רעב גם. המון רעב, הם נורא יזמיים. חסר להם השכלה, וחסר להם חיכוך עם העולם. זה פתיר חלקית. אולי אפילו לא בדור הזה, בדור הבא בוודאי. ואני נורא מעריך אותם, הם מפוחדים. הסנקציות בציבור החרדי, אגב, שואלים אותי תמיד, למה סנקציות כאילו? אמרתי, זה לא סנקציות מה שאני אומר על הגיוס, זה אין מדינת רווחה. שאלתי, למה? אמרתי, כי הסנקציות בציבור, הסנקציות הסוציולוגיות בציבור החרדי, הן מאוד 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 גבוהות. מולם צריך להעמיד סנקציות הרבה יותר גבוהות, והדבר היחיד שהוא גדול, מול הסנקציות הסוציולוגיות, זה סנקציות כספיות. שום דבר אחר. ולא דרך ישיבות, ולא רבנים, ולא עסקנים, ישר לכיס. זה הדבר היחיד, זה המטבע היחיד שעובד. זה לא להטיל קנסות, אלא פשוט לא לממן שירותים. מאוד פשוט. ואז אתה צריך לפתוח כל חודש, אם נגיד יש לך 2 ילדים, 10,000 שקל, אתה חייב להביא, אתה חייב. אין לך זה. ואז פתאום יצאו מהישיבות הרבה מאוד יזמים, שהם גם ילמדו תורה בזמנם הפנוי, וגם יעבדו, וגם יהיו יזמים, וזה יהיה נהדר. אגב, לכולם ייהנו מזה. בגלל שיש בינה מלאכותית היום, חזרה מה שאמרתי מקודם, אפשר ללמוד את זה. אפשר, יותר מהר, ואפשר, גם אתה לא למדת תכנות, להיות מתכנת. לפני 3 שנים, אני חושב, הייתי עד פודקאסט של כיכר שבת. אמרתי שמה, שמה שמדאיג אותי זה אלי ישי. אלי ישי היה פעם פוליטיקאי פה. למה? כי אלי ישי הסליל, ואחר כך הרבנים גם, כמועצת גדולי התורה הזה, מועצת גדולי החכמים הזה, הסלילו צעירות, חרדיות צעירות, לשני דברים. הנהלת חשבונות וראיית חשבון, ותכנות ברמה נמוכה יחסית. ברמה של הודי. ברמה של הודי. המקום הראשון, אמרתי את זה לפני 3 שנים, שהבינה מלאכותית יקה בו, זה בדיוק שם. הנהלת חשבונות ותכנות ברמה של הודי. וזה יקה בציבור החרדי מהר, ואז יגידו, למה? מה קרה? אז אני אגיד לך מה קרה. הרבנים ואלי ישיים למיניהם, והעסקנים והקרטלים, החליטו להעניש את הצעירים החרדים, כי לא נתנו להם מסלולים רק בלבל של הודי, ורק בהנהלת חשבונות. ובעצם דווקא הפיזור שקורה באופן טבעי על ידי השוק החופשי, גורם לזה שאנשים, הוא יעסוק קצת בזה, והוא יעסוק... כל אחד יבנה את עצמו. החרדים בעלי כישרון. בטח. בעלי כישרון מאוד גבוה, הצעירים החרדים, מאוד גבוה. ואני נורא מעריך אותם. ואתה מכיר אותי, אני אופטימי, אני חושב שזה יישבר, מכל מה שדיברנו היום. אבל אני חושב שהעתיד של מדינת ישראל ורודה, but we need to get going, מה שנקרא. צריך להתחיל לעבוד. אז כמו שאמר ז'בוטינסקי לגבי האיגודים המקצועיים, או בעיקר לגבי ההסתדרות, יא ברחן, כן לשבור, אז אני בעד כן לשבור גם הרבה מאוד מהפרדיגמות במגזר הציבורי, ונקווה שנצליח להפעיל כמה שיותר לחץ על אנשים בפוליטיקה ובפקידות, כדי שירד להם הכיסא ושיתחילו להגיד לא רק, הציוץ שלו היה הוגן, אלא אנחנו חייבים לעשות עם זה משהו, הכל מתפרק פה. צריך לחזור לראשית הצעירים בתקציב, הכל מתחיל בתקציב. אתה יודע, מישהו כתב לי הבוקר, לא זוכר מי זה היה, אפשר להביא שר אוצר מקצועי, למה? כי אין לו כוח פוליטי, וצריך להחזיק בעצם את ראש הממשלה חזק, יכול להיות שהוא צודק, אבל אני אגיד לך, בלי שמישהו... אז הנה, אפשר להפעיל לחץ על סמוטריץ', ואז הוא יחזיק את ראש הממשלה. דרך אגב, ישב פה אתמול חבר כנסת, ואמרתי לו, אוף דה רקורד, אחרי השיחה, אמרתי לו, תקשיב, תגיד שאתה לא מצביע עבור התקציב, אלא אם כן מקצצים סתם 100 מיליון שקל, שזה כלום, זה גרושים, אבל תגיד משהו
יהיו חייבים לקבל, להגיד, אוקיי, בסדר, בוא נעשה עבורך את השקלולים, הנה, פה אתה רואה את השורה הזאת, היא לא מתוקצבת מעכשיו ואילך. אם כל חבר כנסת היה בא ואומר, אני בוחר משהו שאני רוצה שלא יהיה מתוקצב, ואם לא, אני לא מצביע עבור התקציב, צריך רק 5-6 כאלה, ואין תקציב. 6 כאלה, בסך הכל, למקד בהם את הלחץ הציבורי. אתה יודע... זה כזה פשוט. הנה, אתה הזכרת מקודם את סעדה. אפשר להפעיל לחץ על סעדה, על דן אילוז, על אלמוג כהן, על אנשים כאלה שהם גם ככה רדיקליים קצת חופשיים, ופשוט לגרום לתקציב הזה לא לעבור. זה כזה פשוט. הייתי מצפה את זה גם ממפלגת הציונות הדתית. אני חושב שיש שם אנשים אינטליגנטים. או הדל. כן. כן, שמחה. גם רוטמן. נכון, שמחה הוא ליברטריאן, גם סמוטריץ' מגדיר את עצמו כליברטריאן. אגב, אני לא כזה ליברטריאן, אבל לא משנה. אני מאמין בכלכלה חופשית, והעצמת האח גם כן. אבל מדינת רווחה צריכה לשרת את מי שמשרת אותה. ולא את האחרים. אבל אין אומץ, וצריך אומץ. ושוב, אני חושב, אמרתי, ביליתי הרבה שעות עם שר האוצר, אני חושב שהוא הגיע בראש הנכון. אני לא יודע מה קרה. אני מנסה להבין. צריך לחץ. זה התשובה. צריך המון לחץ עליו מהציבור, ולא רק מאנשים סופר מתוחכמים שקוראים את הציוצים של משקיע... אגב, כמעט 200,000 אנשים קראו אותו. נו, נהדר. אז צריך שאנשים, 200,000 האלה, יעשו משהו. בדיוק. ישלחו וואטסאפ, ידברו עם חברים שלהם, שזה יתבטא בסקרי דעת קהל. מסכים? זה הכל. לא רק סקרי דעת קהל. רגע. גם בקלפי, אבל גם בלחץ... קלפי זה רחוק. אנחנו צריכים עכשיו. לא נעים להגיד מה שאני הולך להגיד, כי אני חלק מהבעיה. אבל קל יותר לצייץ מלצאת. אז אני יוצא, כן? אני יוצא לאוצר ונפגש עם הממשלה וכו'. אבל צריך גם ליכודניקים שיעשו את זה, שיצאו יגידו, זה כואב לי בכיס. אז צריך גם חברות... ואני אומר לך באחריות מלאה, ראש הממשלה בוודאי מבין את זה. אם הם מדברים... הוא עסוק בדברים אחרים, הוא מבין את זה. אם הם מדברים על זה כל ערב, גם בפריים טיים, וגם נגיד אחד לכל... אם אני הייתי... גם לי יש אחריות לקחת. אם הייתי מדבר על זה יותר על הכלכלה, נגיד אחד לכל 5 פודקאסטים הייתי משקיע בכלכלה, אני חושב שהיה יותר שינוי. אם הם מדברים על זה בפטריוטים, היה... כל ערב היה יותר שינוי. ומתעסקים במקום בדברים שהם ביטחוניים, אני מבין, אבל הכלכלה היא בנפשנו במובן הכי פשוט. זה מה שמממן את המלחמה. בדיוק. אגב, וזה מה שיקח את המימון, אם לא נתעשת, מילדינו לממן את המלחמה, כי הריביות צוברות תאוצה, והוא יהיה חלק הרבה יותר גדול מהתקציב. לא נוכל לממן מיליון דברים פה, בגלל שאנחנו מקצצים עכשיו. בנימה אופטימית זו, מייקל אייזנברג, משקיע סיכון. תודה תמיר. תודה. תמיד כיף. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.